שלמה לא חון בני אום תיכה גחיתה בגדיין בקרן ביוחון בחלת על הסלמת חדיה המשה ובחלת על המשה בטביל אני אסורה ביעודלה מוכניתן ומנוחון הלבת אני כמדנה אינן חשתן וקע אטרת בית נהרן וחזיה לי כולי אנש תמה יאו לוחון ינש למה ובקורא אלוחון ו... אופן תכריך כמן אודלה אינה לבן כס אודלה להם משה. ואת לי אדיוך תוני תיין קסת, קודח אמריך להחיית קסת תוני תה, אילה דוס ויתלה, ואנה שקילה לי, גו עירק ויתלה מן חגורתך אסקר אבן הקוילה, בחשב קריין לקדי יוכן להתעניין אמרן נבי המזמת בוש תויה מפרמנת קריין בחשב אבן נהקוי אלה מרה זילי חברת יוכו בוחיית את קיפ ואופרה את בטוות את יבטליך הנה תות הגודן נגדו אופרה וחונו סורה מנו, וחבקת גוחפקו. ופנת אין סור טבע, אינה כמעט מסייה וג'רובה את חמי על אחונו בעידתו סורי. אך כמעט ג'רובה חווה, את קרבה נחכס לו אין במחי אני ובקיפה, ובכל מנדי אתוואל חדרוואנו. מביוני ורבה ג'יטה, אין קצ'כתה. ופאטו כסיתה ומן אופרה דן בתוות את ליחי. הת חסור טבע, כת אכנן למסי, למסי חוכת שוכח ועל הבנו שו. בוקרי מנו אקי נאבך, ומו דיברי לאלה, ומה ניקם מי לחלכה על די הערה, מביוני ואחדה מלאכתה סליטה מן שמי. חברת הסור טבע, חוש אברך ארבע שניין חמשה. ובטלבך ומן עליה את רחם אלן, ושאבק לן את חדשה הויה שינה, והויה רהת, וכמת קרבו נחווה אלו, רפויה וקיפה אלן, ואחונו זעורה דמיכה גוחפקו, ואין בחפקה בחלסה גרננו. ושלן מטל מודי עודך, הלבט אני כיפה לממרי וואלן, דרילי אין בוש זו דקר בנך כסלו, בתחשווה כת פרק לה מן חיי, וחסר רע כל מן דית אתלה. ספרן הלפרק לון כיפה את חדרוואנו, איגה קורבני כסלו ובוקרי אתלך בוקתה, ינחה טוולתה, לך תוכמני יא רב, מן נילה בחל דאח זאתה, ותלה מן שינה כמתי ונחיה. ורבוני כסלו, בפסוליית ניחה ניחה, ובהמזמת מקיחתה, ואנה מרה, עזיסתי, תה כסלי לזוויית. גזי לי על פאטו דומה, את בג'ראי וערוס השקיית את מיה, על דו אופרה את איווה על פאטו. מרא מאמא לקטלת לי. דומנון עיני ומרי לקטלנך. אנה תייבן לך קטלבלנך לביתה. ותולי קורבו וכולי אני אסקרייתי וחדורווני גשו קבע ועג'ובה קט אנה חגורת אסקר בספרנו לך פוסקנה, ין לך חברה מנך תפלסות. בוקרי איקי נאבך, ימך, מרא קטילה אלון דאש. סולמני והי בגדרה גוחרביה, ואחונו זעורה מנו. רשם לי שקלה פעידי אל ערה שקל דבוקתה. וגושקלה על שקלה מריקתו
אם החבד בוקתה, פסח לה. ינחדי לה פעתו, אומרה, מודי בוקתה. מרי, תה מני, את יבן נח בוקתה. תה, את ואה הסורה, תילה מנח. גושק ללפתי ודולבו, ותחמנייתו אלפ אלפ דבוכרה. وانا بسفاره الفسقانه يعني الخقرار بلكي اجبي خجمه داخي اها شم الدوناشا اسعد الاسدي قطوان الداعش بسفاره الفسقانه تخدا طفلة صورته كليله اشتقته ودوقته بايد تتأخون وصورة ومن برد كليلة شوريلة بنفاسة أبرا من أويمو ودوقلة بإيدي وشوريلة بخاشة مرة ماما أخوني كبينل إذا أنت لبي بشرة ودمت أيني صليلون أهتطلة صورتا وقدني أهوالي تخمون إلى بتخون صورة كبين مري لا تخمن وطينا لي الخامن دراني وأخون الدود راني خين وخشلا أنا لبي بقيادة ودمي بجرايا وما رقجاني يا آلها مودي لبرايا دؤتري وهابيتون بسي مرابا ممش حقيت اتمجد ما بشن بانت لو خشن تقويت هلا دوس او انا شا جورت اسكري لي جو اراق تيبا درقو الادنة ارهيباية وشم ايلي اسعد الاسدي او هابيتون رابا رابا بسي متشم يالوخن اديو اي قصة بخيرت على بهاق خلوخن قصة تخيني بخدي وبسيمة كل ابن أمن تينا بخايا جدن أهوالا طلا بسيمة وبغزايا خكمة من ديانة رابا ما بشمانة رابا أرخا منو أخنن مصن أمرن نوخن قد أخنن شقلن خيالة صورتي وبابا ويم كل خزمان قطيلة من خد أبرا دي خامو يوخ وصورة لي بل كي ترشني هلا دي أختي إتلي ولتلي هيج خناشا ولا يطخ برونت ماني لزي كما ما بشمان تيلا ما مسبدان تيلا بس آلها طلبخ من آلها قد آبت خشلامة دو كل دنيا هيجا جو أترن بيت نهرن وابيتون رابا رابا بسيمة بخير على بتبخ قودة لشعور أخين